ערב טוב. בחודשים האחרונים כוחות צה"ל ושירות הביטחון הכללי נלחמים במרחב ח'אן יונס, בירת חמאס בדרום עזה, אותה ניתן לראות במפה כעת. יש את ח'אן יונס של מעלה, אזור נרחב ומורכב, אשר בנוי מטלאים של שכונות צפופות ודחוסות, רבי קומות, כפרים ושטחים חקלאיים. בתחילת החודש עצרנו את קרובי המשפחה ממעגל ראשון של בכירי ההנהגה של הזרוע הצבאית של החמאס ברצועת עזה ומסביבתו הקרובה של יחיא סינואר, בגין חשד למעורבות בפעילות טרור. העצורים הועברו לחקירת שירות הביטחון הכללי. בין העצורים אביו של המח"ט רפה סלאמה, מח"ט ח'אן יונס, ובנו של חוסני חמדאן, ראש המערך של החמאס, אחד מראשי המערכים של החמאס. הם מספקים לנו מודיעין רב בחקירה של שירות הביטחון הכללי. יש את ח'אן יונס תחתית גם. זוהי רשת מנהרות תת-קרקעיות מסועפת של עשרות קילומטרים, בעומק של עשרות מטרים מתחת לקרקע. בחודשים האחרונים אנחנו מפעילים במרחב הזה שיטת לחימה ייחודית. תמרון משולב מעל הקרקע ומתחת לקרקע במקביל, באמצעות יחידות מיוחדות, טכנולוגיה מתקדמת ומודיעין מדויק, בהובלה של אוגדה 98 ופיקוד הדרום. המבוך התת-קרקעי מתחת לח'אן יונס מורכב ממספר סוגים של מנהרות, תשתיות ותוואים. יש מנהרות שהן מתחם שתפקידן לייצר מקום מחבוא למחבלי חמאס, ויש מנהרות מעבר שנועדו לאפשר תזוזה של מחבלים בין חלקים שונים של הרצועה. במרכזם של המנהרות, בלב ליבו של מפעל המינור של חמאס, קיים המערך התת-קרקע האסטרטגי של הארגון. מדובר במספר מתחמים תת-קרקעיים, עשרות מטרים מתחת לאדמה, שיועדו עבור שהיית בכירי חמאס, ניהול הלחימה בשגרה וחירום, החזקת חטופים, החבאת כספים, חומרי מודיעין ועוד. אנחנו ממוקדים במציאת המתחמים. הגענו למרביתם, ונמשיך לסרוק במרחב ולאתר את אלה שנותרו. במסגרת הפעילות המבצעית של לוחמי צה"ל ושירות הביטחון הכללי באזור, פשטנו על מתחם מתחת לבית הקברות באזור בני סוהילה, אחת השכונות בלב ח'אן יונס, בה היו חדרי שינה של בכירי חמאס מתחת לבית קברות ומשרד של מפקד הגדוד המזרחי בחטיבה של ח'אן יונס. ממנה הם ניהלו את ההתקפה ב7 באוקטובר. באותו מרחב פשטנו גם על מתחם בו הוחזקו חטופים בזמנים שונים, ופרסמנו את המודיעין הזה, את המידע הזה. בימים האחרונים, בפעילות של יחידות מיוחדות, נחשפו עשרות מטרים מתחת לאדמה של מנהרה, שבה מצאנו גם וידאו ממצלמת אבטחה של חמאס שהותקנה במנהרה. מנהיג חמאס ברצועת עזה, רב המרצחים יחיא סינואר, בורח עם ילדיו ועם אחת מנשותיו ברחבי רשת המנהרות, מובל על ידי אחיו אברהים סינואר בתיעוד שצולם ב10 באוקטובר בתחילת המלחמה. כך הוא נמלט עם משפחתו מתחת לאדמה בתוך מנהרה לאחד ממתחמי השהייה הבטוחים אותם בנה מראש. הסרטון הזה של סינואר הוא תוצאה של המצוד שאנחנו מנהלים אחריו. המצוד לא ייפסק עד שנלכוד אותו חי או מת. אנחנו נחושים ללכוד אותו, ואנחנו נלכוד אותו. בהמשך הסריקות הגענו למתחם בו שהה יחד עם בכירים נוספים, מתחבא מתחת לקרקע בו בזמן שהמלחמה מתרחשת מעליו. בכירי חמאס שוהים במתחם בתנאים טובים, יש להם מזון ושירותים לצד כספות עם ממון אישי של מיליוני שקלים ודולרים במזומן. אנחנו קרובים לפירוק המסגרת הצבאית של חמאס בח'אן יונס. אוגדה 98 סורקת והורגת מחבלים יחד עם יחידות מיוחדות וחטיבות חי"ר וחטיבות שריון. אנחנו ממשיכים לתפוס מחבלים, לחקור אותם באגף המודיעין ושירות הביטחון הכללי, ולחשוף עוד ועוד מודיעין. הכי חשוב לנו, קודם כל במודיעין, זה מידע על חטופים, על מנת לקבל החלטות ולהכין מבצעים כמו מבצע החילוץ שביצענו אתמול בלילה. ומעבר לזה חשוב לנו המידע על הנהגת חמאס ובכירי חמאס. המודיעין הזה יחד עם ממצאים נוספים חושף בפנינו מעוזים נוספים
וקצוות חוט. גם הערב אנחנו ממשיכים לסרוק ולפעול בח'אן יונס. אני רוצה להבהיר, סרטון כזה או אחר הוא לא מה שבאמת חשוב. מה שחשוב זה המודיעין שאנחנו חושפים. מה שחשוב זה שזה יאפשר לנו להגיע לבחירי חמאס ולחטופים, ואנחנו נחושים להגיע אליהם. גם הערב אנחנו לא שוכחים את 134 החטופות והחטופים שמוחזקים עדיין בשבי של החמאס. אנחנו חושבים עליכם כל הזמן. אנחנו פועלים מסביב לשעון בכל המאמצים כדי להחזיר אתכם הביתה, ואנחנו לא נפסיק עד שנצליח. בצפון, בפיקוד הצפון, ביממה האחרונה, כוחות צה"ל באוויר וביבשה חיסלו 9 מחבלים בשטח לבנון. אנחנו ממשיכים לפגוע בכל כוחנו ביכולות חיזבאללה ולדחוק אותו ממרחב הגבול. ידע כל מחבל של חיזבאללה שמנסה לפעול כנגד מדינת ישראל שאנחנו נתקוף אותו, הוא לא יהיה חסין. לאורך היום הזה זיהינו מספר שיגורים לעבר שטח ישראל מלבנון. לצערנו, באחד מהשיגורים הללו נפצעו 2 אזרחים, אמא ובן, באופן קשה. אנחנו נמשיך לפעול בנחישות בגבול הצפון על מנת להשיב את הביטחון. שאלות. ערב טוב, אלי יושמן, חדשות 12. אני רוצה לשאול אותך על הסרטון. הסרטון הזה הוא מתחילת המלחמה לפני 4 חודשים. מה המשמעות של הסרטון הזה אם הוא צולם בתחילת המלחמה? מה אתם לומדים מזה? וגם מה אנחנו יודעים היום על מיקומו ועל מצבו של סינואר? אנחנו לא חשבנו לפני 4 חודשים שאנחנו נפעל מתחת לאדמה. אנחנו ממש נמנענו מלעשות את זה. חשבנו שנפעל מתחת לאדמה רק אם במצב הלחימה יקרה משהו לאחד מהלוחמים ונידרש להגיע אליו כי הוא נחטף לתוך פיר בלחימה. הבנו במהלך המלחמה שאנחנו צריכים לפתח שיטות ויכולות, כי חמאס בנוי על ניהול המלחמה מתחת לאדמה. ולכן הפעולה הזאת היא מלמדת את היכולת שלנו, ובח'אן יונס זה בא לידי ביטוי ברמה הכי גבוהה, שאנחנו נעים, הורגים מחבלים מתחת לאדמה, ובמקרה הזה גם מוצאים הרבה מאוד מודיעין. את המבצע שעשינו לפני מספר ימים בצפון רצועת עזה הוא תולדה של דבר אחד, של חקירות של מחבלים שתפסנו מתחת לאדמה ומעל האדמה, של מודיעין, ותפסנו הרבה מאוד מודיעין בשרתים, הרבה מאוד קבצים. יש עכשיו מפעל מודיעיני באגף המודיעין שמפענח את כל הקבצים האלה. המודיעין מגיע, שולח אותנו למבצעים חדשים. עדיפות עליונה, חטופים, ועדיפות עליונה שנייה, הנהגת חמאס ובחירי חמאס. במקרה הזה זה מראה את היכולת שלנו. חמאס לא דמיין שנפעל מתחת לאדמה, לא דמיין שנגיע למתחמים האלה. הוא תכנן לשעוד בהם כפי ששעה בהם בכל הסבבים שהיו. כך רובם נשארו גם בחיים. כפי שהוא עשה אז, הוא לא חשב שהוא יעשה היום. אנחנו צריכים להגיע למצב שהמודיעין הזה, הסרטון פחות חשוב. המודיעין שעולה מסרטונים כאלה ואחרים, כולל דברים שאנחנו לא מפרסמים פה, בכוונה, כדי שחמאס לא ידע. מודיעין הזה צריך לשרת אותנו, להרוג את בחירי חמאס ולחלץ את החטופים שלנו. מה אתה יכול להגיד על מצבו היום? מה אתם יודעים? אני לא רוצה להתייחס למצבו היום. התפקיד שלנו זה להביא אותו חי או מת, זאת המשימה שלנו. אנה פינס, כאן 11. דיווחנו הערב שהאלוף במילואים ניצן אלון לא הצטרף לפסגה בקהיר, לאחר שראש הממשלה דחה את המתווה שהוא גיבש יחד עם ראשי מוסד והשב"כ. האם אפשר לומר שהאלוף במילואים ניצן אלון איבד אמון בהליך המגעים לעסקה? לא, הייתה הערכת מצב טלפונית שהתקיימה אתמול לפני הפסגה עם ראש הממשלה, שר ביטחון, רמטכ"ל, האלוף ניצן אלון, ראש המוסד, ראש השב"כ. היה שיח, מתקיימת הערכת מצב כזאת באופן שוטף, כולם מעבירים את עמדתם, מתנהל שיח על הדרך הנכונה. במקרה הזה יש נציג של ניצן אלון במשלחת הזאת, וניצן נשאר פה, יש לו עוד הרבה משימות לעשות. בנוסף לעניין הזה צריך לזכור שיד הזהב, אותו מבצע שפעלנו בו, זה מודיעין, אגף המודיעין, שירות ביטחון הכללי, אבל ההבשלה של היעד הזה כחלק גם מחקירת המודיעין של המפקדה של ניצן אלון. אנחנו צריכים לפעול כל הזמן, בכל המאמצים, בכל הדרכים, בכל התנאים, לשחרור החטופים
וניצן אלון יעשה את זה בכל הדרכים שעומדות ברשותו. גל גנות, ידיעות אחרונות ynet. עלו דיווחים על היותו של סינואר מנותק קשר לאחרונה. מה אתה יודע להגיד לנו בנושא? שוב, אני לא חושב שנכון פה על הבמה הזאת לחשוף בדיוק את המודיעין שעומד לרשותנו. התפקיד שלנו זה להגיע לסינואר, חי עומד, זאת המשימה שלנו, וכך אנחנו נמשיך לעשות, ולא ניתן את המידע, מה אנחנו יודעים, מתי ומה ואיך. המידע שאני משחרר פה עכשיו זה כי זה עלה בתקשורת, וגם כי אנחנו חושבים שבאיזשהו שלב, שאת המודיעין כבר אספנו וקלטנו, ואנחנו במקום הנכון, צריך ונכון לתת אותו לציבור, לכל הציבור בשקיפות, לכל המערכות בשקיפות, כך אנחנו פועלים, וכך נמשיך לפעול. אפשר לדעת בכל זאת פחות או יותר תיעוד אחרון שיש לנו ממנו? אני לא מתכוון לפרט על העניין הזה כאן. אפשר עוד שאלה קטנה? כן. אני רוצה לשאול אותך על דברי הרמטכ"ל שאמר היום מוקדם יותר, אני מצטט, יש לנו הזדמנות היסטורית להרחיב את מקורות הגיוס לצה"ל, בשעה בה הנחיצות היא גבוהה מאוד, אנחנו נדע לייצר את הפתרונות והתנאים הנכונים לכל אוכלוסייה שתצטרף למשימה הנעלה הזו. אני רוצה לשאול אותך, האם בעצם הרמטכ"ל דורש מנבחרי הציבור לדאוג ליותר שוויון בנטל, שיותר חרדים יתגייסו בצה"ל? איך אתה מבין את הדברים? מאז ומעולם העמדה של צה"ל זה להביא לגיוס מכלל חלקי החברה הישראלית. צה"ל הוא צבא העם, זה התפקיד שלנו, לפעול באופן כזה שמאפשר לכל חלקי החברה הישראלית להתגייס לצה"ל. ככל שכל חלקי החברה הישראלית מתגייסים ומגיעים באופן רחב יותר, אז אנחנו יותר מאוחדים, יותר חזקים, וצה"ל הוא צבא יותר חזק. 7 באוקטובר זה אירוע היסטורי מכונן. אנחנו עכשיו נמצאים בתוך מלחמה, ואנחנו נדרשים בהזדמנות הזאת לחזק את המדינה, לחזק את הצבא. זה צריך לבוא לידי ביטוי באופן שבו אנחנו מתגמלים את מי שמשרת, כמו אנשי המילואים, ומטפלים באנשי הקבע ובאנשים הסדירים, ודואגים להביא עוד אוכלוסיות לצבא ולייצר את התנאים שיאפשרו לזה. ברור לנו שאנחנו צריכים גם עוד כוח, עוד לוחמים, לכל האזורים, לכל הגזרות, לכל הגבולות. אני חושב שזה אחד הלקחים המרכזיים שהתגלו בתחקיר של 7 באוקטובר, ויש לנו הזדמנות היסטורית לעשות את זה עכשיו. והכוונה לחקיקה? אני חושב שבכל הדרכים שהמדינה פועלת בהם צריך לעשות את זה. אחד מהם כמובן זה חקיקה. תודה רבה. אני ארצה להגיד עוד כמה מילים באנגלית, ברשותכם. בכל זאת לפנות לקהילה הבינלאומית. This evening we are releasing a footage of the mass murder and mastermind behind the Hamas massacre of October 7th, Yahya Sinwar. This video is one of many that we have obtained since October 7th. Sinwar started a war with Israel, a war that Israel did not seek, a war that has caused immense suffering to Israelis and Palestinians alike. While the people of Gaza are suffering above ground, Sinwar is hiding in tunnels underground underneath them, running like the coward that he is, with one of his wives and children and his brother leading the way. Hamas leaders care about their own families and money. They don't care about anything else. Yahya Sinwar is only interested in his own survival at the expense of the people of Gaza. This video, filmed in Khan Yunis, is one of many. Hamas has been compromised. Hamas will be dismantled. And Hamas leaders, wherever they're hiding, should know they're on borrowed time. We will continue doing everything in our power to fulfill our mission. Free our hostages from Hamas and free Gaza from Hamas. Thank you.